מאוד מאוד שמח לפתוח את הפאנל שלנו בנושא המערכה לבניית ארגוני עובדים חזקים, דמוקרטיים ונאבקים. ואני עוד יותר שמח שיש איתנו שורה של דוברות ודוברים סופר מעניינים וסופר מרתקים, שבאמת כבוד לארח אותם על הפאנל. ואני אתחיל מלהציג אותם כדי שלא תשבו אנונימיים יותר מדי זמן, למי שלא מכיר, ולאחר מכן אני אתן איזושהי פתיחה לדיון. אז יש כאן את הדס צוקרט מהתארגנות עתידנו, תנועת עתידנו, בתנועה שפועלת באיגוד העובדים הסוציאליים, והיא תספר על המהפך שהתנועה הזאת עשתה באיגוד העובדים הסוציאליים בבחירות האחרונות. ואת סתיו רווה מהתנועה למען הפסיכולוגיה הציבורית, שגם הם מתארגנים במסגרת ההסתדרות כדי להילחם על הזכויות שלהם וגם על הפסיכולוגיה של בשירות הציבורי, כדי שכולנו נהנה משירות ציבורי. את חנוך לבנה, יו"ר ועד עובדי הבנק הבינלאומי ויו"ר סיעת הבית החברתי, סיעת האופוזיציה בהסתדרות. איתי סבירסקי, עורך דין איתי סבירסקי מהנהגת כוח לעובדים. דחיל חמד, יו"ר סיעת חד"ש בהסתדרות, חבר הנהגת ההסתדרות ויו"ר האגף לשוויון. ונאור קפולניק, פעיל מאבק סוציאליסטי וחבר ועד עובדי לאומי קארד, שסיימו עכשיו שביתה ועיצומים ארוכים מול ההנהלה שלהם. אז אני רוצה להתחיל ולפתוח קצת ולתאר את, את המצב שאנחנו נמצאים בתוכו. הדיון הזה לא הולך לעסוק בכל אחד ממאבקי העובדים הספציפיים שכל אחד שמתנהלים, ויש הרבה מאבקים מאוד מאוד חשובים. הדיון הזה הולך לעסוק באופי של ועדי עובדים, באופי של ארגוני העובדים, ובמאבק לשנות אותם ולהפוך אותם להיות כלי מאבק חזקים ועוצמתיים בידיים של ציבור העובדות והעובדים, לא בידיים של בירוקרטים, ממונים, פוליטיקאים מלמעלה, אלא בידיים של ציבור העובדים. עכשיו, הדיון הזה מתקיים אחרי עשורים של ירידה בכוח של ארגוני העובדים, אבל בעצם אחרי עשורים של ירידה בכוח שלהם, עכשיו אנחנו חווים עלייה והתרחבות בעבודה המאורגנת. בין 2012 ל-2016 העבודה המאורגנת במשק התרחבה מ-25% ל-27% עובדים במשק, כש-105,000 עובדים התאגדו בארבע השנים האלה. זה דור שהוא דור חדש, דור נמרץ ורעב להישגים, שנכנס לארגוני העובדים, והאמת היא שזה משקף תמיכה ציבורית הרבה יותר רחבה ברעיון הזה של ועד עובדים. לפי סקר שנערך במאי האחרון על ידי המכללה החברתית כלכלית, יותר מ-80% היו רוצים ועד עובדים במקום העבודה שלהם. שני שליש מהציבור, לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, מאמינים שמקומות עבודה עם ועד עובדים, יש שם תנאים יותר טובים ויש שם יותר ביטחון תעסוקתי. אז הסנטימנט הזה הוא קיים בחברה, אבל הוא לא רק לגבי מקומות עבודה. לדוגמה, לפי אותו סקר של המכללה החברתית כלכלית, רק 34% מהציבור תומכים שיהיה יותר שוק חופשי ושיהיה יותר קפיטליזם. לעומת זאת, 53% מהציבור מעדיפים יותר מעורבות של המדינה, יותר מדינת רווחה. ואנחנו יודעים שיש גם תמיכה של רוב בציבור לבעלות ציבורית על משאבי הטבע וכו' וכו'. אז הסנטימנט הזה הוא סנטימנט בעצם מאוד מאוד רחב בחברה. ההתחזקות המספרית והציבורית של העבודה המאורגנת ושל עמדות שמאל חברתי כלכלי, הן יוצרות ציפייה מוצדקת ואפילו לחץ למעבר של ארגוני העובדים ממגננה למתקפה. מתקפה לשיפור משמעותי בתנאי העבודה ותנאי החיים. אבל בו בזמן של הדעה הזאת שהיא רווחת בציבור, ממשלת ההון של נתניהו, בנט, כחלון, ליברמן, ממשיכה להנהיג מדיניות שהיא אנטי עובדים, של חנק תקציבים חברתיים, של הפרטה פרועה, של הורדת מיסים על העשירים, העלאת מיסים על העובדים והעניים, של שימור של העסקה הקבלנית, של קצבאות עוני, וגם של התקפות על הדמוקרטיה, על המיעוט הערבי פלסטיני, הסתה כנגדו, יצירת כיתוב לאומי בחברה בכלל ובמעמד העובדים בפרט, וגם הסתה כנגד התקשורת וכל מי שיכול לבקר בעצם את שלטון הימין הקפיטליסטי. וההתקפות האלה על הדמוקרטיה הם גם כן סכנה מאוד מאוד חמורה לארגוני העובדים. למרות הצמיחה הממושכת במשק,
הירידה באחוזי העוני שאנחנו שומעים עליה ומנפחים אותה בתקשורת וכו', זה ירידה מזרית, כמעט ובלתי מורגשת. עדיין 1.8 מיליון איש נמצאים חיים מתחת לקו העוני, 40% מתוכם ערבים. ישראל היא במקום הראשון באחוזי העוני מבין כל המדינות המפותחות ומקום שמיני באי שוויון. בדיוק בגלל אותה מדיניות קפיטליסטית של נתניהו והממשלה שלו. וכן, אמנם לפי הנתונים בין 2012 לבין לעכשיו, על הרקע של אינפלציה אפסית, לפי הנתונים הרשמיים, יש איזושהי העלאת שכר של 14% בשכר הממוצע. אבל זה רחוק מלפצות על עשור שלם לפני כן, שהשכר הממוצע היה כפו מול עליות המחירים, אם לא אפילו ירד, ולכן זה לא מפצה על זה. יותר מזה, האחוז, החלק של העובדים שהולך לאנשים עובדים מתוך חוגת ההכנסות במשק ירד ב9% בין 2001 ל-2016. וגם כשמדברים על השכר הממוצע, אם הוא קצת עלה או קצת ירד, צריך לזכור ששני שליש מהעובדים במשק מסתכרים פחות מהשכר הממוצע. שני שליש פחות מהשכר הממוצע. עכשיו, גם את הירידה המתונה בשיעורי העוני אי אפשר לזקוף לזכות הממשלה. זה משהו שנכפה עליה, בין היתר כתוצאה ממאבקים כמו המאבק להעלאת שכר המינימום, מאבק הנכים וכו' וכו'. ואגב, ההשפעה של מאבק הנכים שהצליח להשיג הישגים הייתה יכולה להיות הרבה יותר מורגשת והרבה יותר חזקה עם הנהגת ההסתדרות, שנמנעה מלתמוך בדרישה המקורית של ציבור הנכים, שזה היה להשוות את הקצבה, את קצבת הנכות לשכר המינימום. אם הנהגת ההסתדרות הייתה כן עומדת מאחורי הדרישה הזאת ומגבה את המאבק הזה בשיא הכוח שלה, מתייצבת לא רק בשלטי חוצות, אלא גם בסיוע לארגן הפגנות גדולות, באספות עובדים שיעזרו לגייס תמיכה למאבק, וגם בצעדים ארגוניים כמו שביתות סולידריות. אבל כמו שניסן כהן אומר, ההסתדרות היא התנועה החברתית הגדולה בישראל. הוא אומר והוא צודק. ואם הכוח הזה, הכוח האדיר שיש להסתדרות, יוטל לטובת מאבקי העובדים והמאבקים לשינוי חברתי, הוא יכול להטות את הכף באופן משמעותי לטובת העובדים והעובדות, יהודים וערבים, גמלאים וצעירים, עניים וגם שכבות ביניים. הבעיה היא שלדעתנו במאבק סוציאליסטי זה לא נעשה. כן, יש רטוריקה חברתית של ניסן כהן, ויש גם הצלחות לפעמים של גורמי שמאל, שמאל חברתי, שמאל סוציאליסטי, כולל אנחנו, למשוך את ההסתדרות לתוך הזירה של המאבק החברתי, אבל אין הרתמות אמיתית. ראינו את ההסתדרות נרתמת לראשונה לתמוך בשביתה פוליטית, השביתה שהכריזה אגודת הלהט"ב למען שוויון. זה מהלך שניסנקורן נגרר אליו, אחרי שכמה מהמעסיקים הגדולים במשק הכריזו על תמיכה בשביתה הזאת, גם כמה מוועדי העובדים בתוך ההסתדרות הפעילו לחץ, כי הם רצו גם כן להצטרף לזה, ובסופו של דבר ניסנקורן גם הודיע על תמיכה במאבק הזה. זו לא השביתה הפוליטית הראשונה שמתרחשת בארץ, ועדת המעקב של הציבור הערבי לדוגמה מכריזה על שביתות פוליטיות בצורה די שגרתית, אבל זו הפעם הראשונה כן שההסתדרות מביאה בכך תמיכה. אחרי שאופר עיני אגב הכשיל הצעה דומה לשביתה כללית בתמיכה במחאה החברתית של 2011. אבל למרבה הצער ההסתדרות גם במאבק הזה, אפילו שהיא הצהירה שהיא תומכת בו, היא לא נרתמה בשיא הכוח שלה. היא לא שלחה לדוגמה משלחת רשמית עם דגלים של ההסתדרות וכולי להפגנה שהייתה בכיכר רבין, הפגנת ה-80,000 של ציבור הלהט"ב. היא לא עשתה אספות במקומות עבודה, היא לא הציעה אוטובוסים, היא לא השתמשה בכוח הארגוני שלה, והיא בטח לא הודיעה על שביתת סולידריות או משהו בסגנון הזה, אפילו לא של שעה, שיהיה משהו סמלי. למרות זאת מדובר בתקדים חשוב, שמראה שיש פוטנציאל להרחיב את גבולות הפעולה של ההסתדרות ושל העבודה המאורגנת, מעבר למה שהם רגילים לעשות תמיד ותמיד עשו, וזה יכול להקל עלינו לדרוש הרתמות דומה של ההסתדרות למאבקים אחרים נגד האפליה ונגד ניצול ודיכוי, כמו לדוגמה המאבק של מבקשי המקלט מאפריקה נגד הגירוש שלהם, וכמו לדוגמה המאבק נגד חוק הלאום. כוח לעובדים, ונמצא כאן איתי סבירסקי כמו שאמרתי קודם, כן הוציא הצהרות בעד המאבקים האלה ונגד הגירוש ונגד חוק הלאום, והציב בכך דוגמה חשובה לכל שאר ארגוני העובדים במשק. גם סיעת חדש בהסתדרות בראשות דחיל חמד ביקשו, דרשו מהנהגת ההסתדרות, משאר הסיעות בהנהגת ההסתדרות, להביע תמיכה במאבק הזה, אבל קיבלו כתף קרה מניסנקורן ויתר הנהגת ההסתדרות.
וזה חשוב שכל שאר התארגנות העובדים גם כן יאמצו קו כזה. אני יודע שהיה דיון על חוק הלאום גם בתוך איגוד העובדות והעובדים הסוציאליים, שאולי נשמע על זה בהמשך. אני לא יודע מה העמדה של סיעת הבית החברתי בעניין הזה, אבל אולי חנוך יוכל להרחיב בהמשך. לגבי הנהגת ההסתדרות, למרבה הצער, כמו שאמרתי קודם, במקום להוביל מאבק נחוש בממשלת ההון ולתת גב לקבוצות עובדים שיוצאות להיאבק ולמאבקים חברתיים, הנהגת ההסתדרות וניסנקורן מהדקים את הברית שלהם עם הממשלה ועם משה כחלון, שר האוצר בפרט, חיים כץ, שר העבודה והרווחה, ובעצם עם כל ממשלת ההון דרכם. הברית הזאת היא בין ניסנקורן לכחלון מתעדקת, בזמן שכחלון מוביל מדיניות של התקפה, מדיניות על ציבור העובדים, מדיניות של אנטי עובדים, הורדת מיסים על חברות ותאגידים, הפרטות של החשמל, של הנמלים. ומצד שני, ההסתדרות מנהלת מדיניות של שקט תעשייתי. כן, בשנים 2014 עד 2016 היו בממוצע כל שנה רק 32 שביתות, בזמן שההסתדרות מארגנת קרוב לחצי מיליון עובדים. כן, 32 שביתות, זה נתון שהוא מזערי, כמעט שום דבר. ב-2017 היה קפיצה, אם לפני כן היו 135,000 ימי שביתה, זה קפץ ל-670,000 ימי שביתה ב-2017, פי 5, אבל כמו שמציין דוח הממונה על יחסי העבודה, שהם אלה שבודקים את נתוני השביתות, הוא אומר, ההחמרה בנתוני השביתות ב-2017 נזקפת בעיקר לשביתה הכללית הקצרה שהכריזה ההסתדרות בסולידריות עם עובדי טבע, והיא אינה מעידה בהכרח על שינוי במדיניות ההידברות וההסכמות. במילים אחרות, מדיניות השקט התעשייתי שהכריז והתחיל בזמנו אופר רייני, ממשיכה תחת ניסנקורן. וגם ב-2018 עוד אין נתונים, אבל אפשר לראות שמסביב אין כמעט יציאה למאבקים ושביתות גדולות. אגב, כאילו, עדות נוספת לשקט התעשייתי הזה, זה העובדה שבתקציב ההסתדרות, שהוא תקציב של 660 מיליון שקל, תקצבו את קרן השביתה, שזה הקרן שאמורה לעזור לעובדים ועובדות שיוצאים לשביתות ארוכות, שיהיה להם איזושהי הכנסה, 2,000, 3,000, 5,000 שקל, כדי בזמן הזה שאין להם מזכורת להביא לחם ולשלם שכר דירה, תקצבו את זה ב-0 שקל. השנה, כמו גם בכל השנים הקודמות, מה שמראה על סדר עדיפויות, וזה בזמן ששופכים המון המון כספים, מיליונים של כספים, על הקמה של אגפים וכל מיני מינויים פוליטיים כדי לחלק ג'ובים לכל מפלגות הממסד שרצו ברשימה של אבי ניסנקורן בבחירות האחרונות. הייתה רשימה אחת שכללה מהליכוד וישראל ביתנו וכחלון והעשייה של אבי ניסנקורן עצמו, ולצערנו גם מרץ וחדש שרצו באותה רשימה עצמה. ובשביל לשמר ברית פוליטית כזאת צריך לשפוך הרבה כסף על הרבה ג'ובים לכל המקורבים. עכשיו, כמובן לא כל שביתה, אפילו לא שביתה כללית, מסמלת מעבר למדיניות של מאבק מעמדי. השביתה בטבע לדוגמה, שכל הציבור היה בעדה, כל הציבור היה מאחורי עובדי טבע, היא הוכרזה ללא שום דרישה. לא היו דרישות לשביתה הזאת, ולא הייתה שום תוכנית מאבק. ואפילו המפעלים של טבע עצמה לא הושבתו. חלקם המשיכו לעבוד בזמן שלכאורה התנהל מאבק מאוד גדול כנגד ההנהלה של טבע. השביתה הזאת הייתה הרבה יותר שחרור כיתור מאשר, והפגנת שרירים של ניסנקורן לקראת הבחירות, מאשר מאבק רציני כדי למנוע את הפיטורים בחברת הדגל הכי מוכרת במשק. וסיעת הבית החברתי, שחנוך עומד בראשה, הציע באותו זמן לקיים דיון בבית נבחרי ההסתדרות, בפרלמנט של ההסתדרות, על מה צריכה להיות האסטרטגיה של ההסתדרות למאבק הזה, המטרות וכו', אבל למרבה הצער, אף אחת מהסיעות האחרות בבית נבחרי ההסתדרות, כולל מרץ וחדש, לא נרתמו להצעה הזאת, ובעצם השאירו את הניהול של השביתה לניסנקורן בלי שום פיקוח. ויש סכנה שזה יחזור על עצמו גם עכשיו. לדוגמה, ניסנקורן לפני החגים הכריז שאיים שעכשיו, אחרי החגים, אם לא יעשה שיפור בנושא של תאונות העבודה בענף הבניין, אז הוא יכריז סכסוך עבודה כללי במשק. אבל שוב פעם, זה נעשה בלי שום דרישה. מה הדרישות של ההסתדרות? הוא אמר, אם לא יעשה צעד משמעותי, משנה מציאות. אבל מה זה אומר? מה הדרישות של ההסתדרות? מה תוכנית המאבק של ההסתדרות בנושא הזה? אז זה הצהרות בומבסטיות, אבל לא תמיד עומד משהו רציני מאחוריהם.
אם כי אנחנו יודעים שדחיל חמד ובראש האגף לשוויון עוסק רבות בנושא הזה של המאבק בתאונות העבודה בענף הבניין, ואולי הוא יוכל להרחיב ולספר גם יותר על מה התוכנית של ההסתדרות כדי להיאבק בזה עכשיו. וזה טוב שיש סוף סוף איזה שהם צעדים אחרי מאות קורבנות שנפלו לשווא. עכשיו, השוני השנה זה שאנחנו, המצב הזה שאני מתאר, תיארתי אותו גם בכנס הקודם, אני מודה. אבל השוני השנה זה שאנחנו גם רואים שהמצב הזה גורר התנגדות. יש יותר ויותר כיסים של התנגדות בתוך ההסתדרות וגם בשאר הארגונים, שיש נציגי עובדים ויש התארגנויות שמנסים לבנות ועדי עובדים, איגודי עובדים, ארגוני עובדים, לוחמניים, דמוקרטיים, חזקים. ראינו את זה כמובן בבחירות, ראינו את המיוס ואיזושהי התנגדות גם בבחירות להסתדרות. ניסנקורן רץ מול שלי יחימוביץ', והסיעה של יחימוביץ', הבית החברתי, שהיום יחימוביץ' כבר לא עומדת בראשה, חנוך עומד בראשה, זכו ב-36% מהקולות, ו-38, אוקיי, אולי קולות הימאים, שמח לתקן, 30... אחרי הזיופים, 38%. אבל אני לא רוצה דווקא את הנושא הזה של התנגדות ושל המאמצים להוביל לשינוי במדיניות הזאת, אני רוצה להשאיר לדוברות ולדוברים שלנו, ואני אסיים את הדברים שלי כאן. אני אתחיל בלהזמין את, כמו שאמרתי, את הדס צוקרט מתנועת עתידנו באיגוד העובדות והעובדים הסוציאליים, לספר על המהפך שהן חוללו, מה הן מתכננות לשינוי באיגוד ומה אנחנו צפויים עוד לראות מהם הלאה. הדס. טוב, אז נעים מאוד, אני הדס, אני עובדת סוציאלית מזה כ10 שנים, פעילה בתנועת עתידנו למען עתיד העבודה הסוציאלית בישראל, שזו תנועה חברתית של עובדות ועובדים סוציאליים שפועלת גם באיגוד, אבל לא רק באיגוד. אני פעילה גם קרוב ל10 שנים, בעצם כל הזמן שאני במקצוע, וצירה באיגוד העובדים הסוציאליים, זו הקדנציה השלישית, שזה אומר גם כן קרוב ל10 שנים, אבל תודו שאני נראה די צעירה. אז ככה, אז כמו ששי אמר, אני אספר לכם קצת על ההישגים ועל המהפך, כמו שהוא קרא לזה באיגוד. אז תנועת עתידנו כתנועה קיימת משהו כמו 11 שנה, שדי בהתחלה, בערך לפני 10 שנים, הייתה בעצם החלטה שמבחינתנו איגוד העובדים הסוציאליים הוא זירה מרכזית לפעולה. שיש לנו איגוד, שכולנו מכירים את הכוח של איגודי עובדים, ושווה כמובן להשתמש בפלטפורמה הזאת ולא להקים איזה משהו מתחרה או משהו כזה. במשך שתי קדנציות, שזה משהו כמו 9, כמעט 10 שנים, היינו סוג של אופוזיציה. אני אומרת סוג של, כי האיגוד לא בנוי בצורה כזו של אופוזיציה וקואליציה, אבל היה די ברור לכולם שאנחנו מהווים איזושהי אופוזיציה. ובמערכת הבחירות האחרונה שהתקיימה בחודש ינואר האחרון, בעצם פעם ראשונה החלטנו להעמיד מועמדת משלנו, בשר מבשרנו, לראשות האיגוד, ענבל חרמוני, ודאי רובכם מכירים את השם, שהיא גם זכתה עם קרוב לשני שליש מהקולות, שזה מאוד מרשים. היו לנו מספר חודשים של קמפיין מאוד אינטנסיבי, מאוד קשה, מאוד מעייף, אבל גם מאוד ככה חווייתי ומענה, שאני חושב שאפיינו את הקמפיין הזה כמה דברים. הוא היה קודם כל קמפיין חיובי ולא קמפיין שלילי או לעומתי, שבמהלכו מאוד מאוד הקפדנו להציג מה עתידנו כן, מה ענבל כן, ולא מה צפרה המועמדת השנייה שהייתה גם יור מכהנת, מה היא לא. מאוד ככה הקפדנו על קמפיין נקי וחיובי ככל האפשר. בנוסף, ולא פחות חשוב, זה היה קמפיין קבוצתי. מההתחלה זה היה ברור שענבל לא רצה כענבל בלבד, אלא כחלק מתנועה, וזה משהו מאוד חשוב. ובכל העשרות, אם לא מאות מקומות עבודה שהיא הייתה בהם, היא אף פעם לא הגיעה לבד, תמיד עם פעיל או פעילה, לפעמים יותר מאחד מהתנועה, והנושא הזה ככה הוצג ככוח שלנו. כמובן שגם עזרנו אחד לשני, הצירים, הפליירים שלנו, תמיד פרסמו גם את הצירים האחרים באותו אשכול וכן הלאה. ומתקשר לזה, אבל לא רק, זה היה גם קמפיין סולידרי.
בעצם מקצוע עבודה סוציאלית, אמנם אין כל כך הרבה עובדות סוציאליות בארץ, יש באזור ה-20 אלף, אבל יש הרבה מאוד תחומים שעבודה סוציאלית עוסקת בהם, ולכל סקטור יש הרבה פעמים את הבעיות הייחודיות שלו, את הייחודיות בכלל. למשל, עובדות סוציאליות שעובדות בבתי חולים, מתמודדות הרבה פעמים עם דברים מאוד שונים ממה שמתמודדות, נגיד, קציני מבחן, קצינות מבחן. ויש לפעמים איזושהי נטייה שכל סקטור עסוק נורא בתחום שלו ובבעיות שלו, ובלהציף את הבעיות הייחודיות, אם זה בעיה של כוננות ואם זה בעיה כזו או אחרת. ואנחנו אמרנו לא, אנחנו שמנו על ממש כמילה במצע את המילה סולידריות. לא היה שום מצב שבו מועמד דיבר רק על הסקטור שלו. כל הזמן דיברנו על זה שנכון, יש דברים ייחודיים, אבל יש גם רב המשותף על השונה, והיום אני עובדת במקום X, ומחר אני עובדת במקום Y, ואנחנו צריכים לדאוג לכלל העובדות והעובדים. אז ככה, הצלחה המרכזית באמת הייתה שענבל זכתה בתפקיד היושבת ראש, אבל חוץ מזה היו עוד הצלחות. ועידת האיגוד מורכבת מ-160 צירות וצירים, שמתוכם נכנסו כ-65 צירים של עתידנו, שזה למעשה כמעט כל המועמדים שלנו, כמעט, לא כולם, אבל כמעט כל מי שהגיש מועמדות בעצם הצליח להיבחר, ועוד כ-35 אנשים שהם לא נמנים על חברי התנועה, אבל הם בהחלט משתפי פעולה ותומכים בגישה דומה והכל. מה שבעצם אומר זה שכרגע, אפשר להגיד בפעם הראשונה, יש רוב לגישה היותר לוחמנית, היותר דמוקרטית וכולי. האיגוד בנוי גם, יש ככה צוות יותר מנהיג, יש את המזכירות, יש את המרכז, אני לא אכנס לכל הפרטים כי הזמן קצר וזה גם אולי לא נורא נורא מעניין, אבל כן שווה להגיד שגם מתוך חברי המזכירות וגם מתוך חברי המרכז, היום יש למעלה מ-50% חברי עתידנו, שזה גם שינוי מרענן. ובנוסף, בסוגריים, יש לנו גם באיגוד שתי עובדות שכירות שלנו, שלא נבחרו, אבל עובדות שכירות. אז זה ככה מבחינת ההצלחות. כמובן כמה מילים על מה בעצם השינויים שאנחנו כבר רואים ומה מתוכנן להמשך. אני מניחה שהכי מעניין אתכם זה הערכות למאבק הבא, ולמעשה זה גם מה שהכי מעניין את מרבית העובדות הסוציאליות, אבל לצערי אין לי איזה לוז נורא מדויק ומרתק לשתף אתכם, זאת אומרת זה תמיד תלוי בהרבה מאוד דברים, אבל כרגע כן יש עבודה מקדימה שמתמקדת בעיקר בחיזוק הצירים, בחיזוק הקשר של הצירים עם השטח, מיפוי השטח שכל ציר וצירה יהיו בקשר עם העובדות שאותם הן אמורות לייצג, ויהיו את כל פרטי הקשר העדכניים לפעולה שתידרש. היה לנו לפני כמה חודשים סמינר צירים לכל 160 צירי הוועידה שהתמקד בעיקר בנושא הזה, בנושא של קשר עם השטח. יש אספות עובדים, ענבל נמצאת באספות עובדים בכל הארץ, הרבה מאוד עדכונים, ניוזלטר לחברי האיגוד שיוצא פעם בחודש, חודש וחצי, פייסבוק של האיגוד. בקרוב תתכנס ועדת איגוד מקצועי, בעצם יש לנו עוד אחד מהגופים הרבים שיש באיגוד, אז יש ועדות, כשאחת הוועדות החשובות היא ועדת איגוד מקצועי שבאמת מתעסקת ספציפית בנושא של מאבקי שכר. הוועדה הזאת מורכבת מיושבת ראש האיגוד ומיורי המחוזות ומיורי התאים, אותם סקטורים, ככה שכן יהיה ייצוג בתוך בניית הדרישות והכל לכל התחומים, ששוב גם פה החשיבה היא כן חשיבה כוללת ולא רק סקטוריאליות. אז הוועדה הזאת בקרוב תתכנס. מעבר למאבק הגדול הכללי, אז יש הרבה מאוד מאבקים קטנים או נקודתיים. לדוגמה, יש את מאבק המדריכות בעבודה סוציאלית. סטודנטים לעבודה סוציאלית בתואר ראשון נדרשים לעשות הכשרה מעשית בשטח כחלק מהדרישות לתואר, ומי שמלמד אותם בפועל את העבודה זה עובדות סוציאליות שמועסקות על ידי מוסדות הלימוד השונים ומלמדות. גם אני הדרכתי 5 שנים, ויש עם זה בלגן שלם עם העסקה, יש חוסר אחידות בין מוסדות הלימוד השונים וכולי, ויש עכשיו כבר די הרבה זמן מאבק סביב זה. יש עוד מאבק מול משרד הרווחה בגלל איזשהו תנאי מכרז למנהל מחוז שככה לא כל כך נראה לנו. ואולי המאבק הקטן הכי גדול זה המאבק ליישום צו הרחבה
אני מניחה שחלקכם יודע שלפני כשנתיים, משהו כזה, נחתם צו הרחבה ראשון במקצוע שלנו, שבעצם אומר להכיל את כל התנאים של ההסכם הקיבוצי על ימי החופשה, על ימי השתלמות וכן הלאה וכן הלאה, לא רק על העובדות במגזר הציבורי, אלא גם על העובדות בשירותים המופרטים, בעמותות למיניהם, שמתוקצבות על ידי המדינה, כמו פנימיות, כמו הוסטלים וכן הלאה. גם בכלל עצם חתימת הצו הוא הרבה מאוד, אני חושבת, תודות לעתידנו ששמה את הדבר הזה על דגלה כבר מההתחלה ומאוד מאוד נפקה לזה. אז זה נורא יפה ומשמח שנחתם הצו, והוא גם מיושם בהרבה מאוד מקומות, אבל לצערנו לא בכל המקומות. ספציפית בתחום הבריאות ובריאות הנפש והשיקום בבריאות הנפש יש הכי הרבה בעיה עם הדבר הזה, ויש עכשיו ככה קצת עלינו הילוך במאבק הזה, הייתה הפגנה בירושלים מול משרד הבריאות לפני בערך שבועיים, ובעצם מה שמאפיין את כל אחד מהמאבקים היותר מקומיים האלה זה שמובילים אותו צוותי פעולה שכוללים גם את הצירים הרלוונטיים באותו תחום ובאותו מקום, אבל גם הרבה מאוד פעילים, פעילות, עובדות סוציאליות מהשטח שבכלל לא צירות באיגוד ובכל זאת לוקחות תפקיד מרכזי בלהוביל את הדבר הזה. לדוגמה, בתחום של הצו הרחבה, אז נוצר לו איזשהו מטה מאבק כזה של עובדות מהשטח בתחום השיקום בבריאות הנפש, והפגנה שהייתה תוכננה והוצאה לפועל בשיתוף פעולה מלא בין הנהגת האיגוד והעובדים בשכר של האיגוד לבין אותו מטה מאבק, ואני חושבת שזה באמת, באמת אחד השינויים שאנחנו רואים, מעורבות של הרבה אנשים. מילה אחרונה שבטח מעניינת אתכם לגבי המעורבות של האיגוד במאבקים חברתיים מעבר לנושא של התנאים והשכר של העובדים. אז זה קודם כל, כן חשוב לי להגיד, זה לא דבר חדש, זה לא קשור לעתידנו וזה לא קשור לקדנציה הזאת. האיגוד מאז ומתמיד ראה את עצמו לא רק כאיגוד מקצועי, אלא גם כאיזשהו ארגון חברתי וכאיזשהו שחקן בזירת המדיניות החברתית. לפעמים זה היה יותר בולט, לפעמים פחות בולט, אבל זה משהו שתמיד היה. לצורך העניין, בחת הדברים האחרונים, אז כן, אנחנו הוצאנו, האיגוד שלנו, מכתב תמיכה במאבק הלהט"בי. עוד משהו מאוד מאוד מעניין זה שהאיגוד היה חלק משמעותי מהפגנה של חסות הנוער שמאוגדים בכוח לעובדים. וזה, אם אני לא טועה, אל תתפסו אותי במילה, אבל אם אני לא טועה, זה פעם ראשונה שהאיגוד שלנו, שהוא חלק מההסתדרות הכללית, בעצם שיתף פעולה עם מאבק של כוח לעובדים. זה אני כן... המגפונים, המדבקה של ההסתדרות, הפעם הראשונה. כן. לא, כי באמת אנחנו זוכרים, אני כבר, כמו שאמרתי, אני כבר 10 שנים בזירה, ובעבר כל פעם שאני או חברותיי ככה איבנו איזשהו רצון להצטרף, וזה, אז הייתה כאילו איזושהי תפיסה, כאילו ההסתדרות וכוח לעובדים, כאילו זה חברות כלכליות מתחרות שיש ביניהם תחרות, ווואלה, זה לא, כאילו, זה לא הגישה שלנו, מבחינתנו ברור שאנחנו שותפים פעולה, ובטח בנושא של חסות הנוער, הפרטה, עלמה, הדברים שהם כאילו הכי על ה... הכי על הסדר היום שלנו, אז זה כן היה דבר חדש ושיתפנו פעולה ואני נורא שמחה על זה. ובנוסף, בין כל שאר הוועדות השונות שקיימות באיגוד, אז יש את ועדת מדיניות חברתית, זה גם כן לא דבר חדש, שכרגע, שזו בעצם ועדה שעוסקת בנושאים חברתיים, ובעצם כרגע הקדנציה למעשה התחילה לא כל כך מזמן, הבחירות היו בינואר, אבל בפועל זה נכנס בחודש מרץ, אז אנחנו עדיין יחסית בהתחלה, וכרגע הוועדה הזו נמצאת באיזשהו תהליך מסודר ושיתופי, לגבי איזה נושאים בעצם הוועדה תעסוק, הרי יש 1001 נושאים... נסיים אותו שנייה. יש 1001 נושאים חברתיים, 1001 בעיות חברתיות, אי אפשר תמיד לעסוק בכולם באותו אופן, אז מתקיים איזשהו תהליך של באמת סוג של משאל של כלל העובדות הסוציאליות, מה הכי מעניין את העובדות לעסוק בהן. אז תודה רבה. תודה להדס, ואני מזמין את סתיו רווה מהתנועה למען הפסיכולוגיה הציבורית וחטיבת הפסיכולוגים בהסתדרות. כן, זה בגובה שלי. טוב, בסדר. אז היי, אני סתיו, אני פסיכולוגית בהתמחות חינוכית. אני גם באמת צעירה בחטיבת הפסיכולוגים בהסתדרות, וגם ממקימות של התנועה למען הפסיכולוגיה הציבורית. לאחרונה גם הצטרפתי לוועד המנהל של הסתדרות הפסיכולוגים. לא משעמם.
טוב, אז קודם כל תודה בכלל שהזמנתם אותי לכאן. לפני 3 שנים היינו קבוצה קטנה של פסיכולוגים שמודאגים מהשכר המביש שאנחנו מרוויחים ומהמצב של השירות הפסיכולוגי הציבורי, וחושבים איך הכי נכון לפעול. זו הייתה תקופה של ערב חתימת הסכמי שכר, מאוד לא מספקים מעל הראש שלנו, ולא היה לנו בזמנו ייצוג, לא היה לנו ייצוג אמיתי בהסתדרות, הייתה אולי נציגה אחת שם ועוד כמה צירים מפוזרים בלי תקשורת טובה ביניהם. לא הייתה לנו אפשרות להשמיע קול אחיד, ומעבר לזה התפיסה של פסיכולוגים את עולם המאבקים הייתה מוגבלת מאוד. ואם היו אומרים לנו אז שתוך 3 שנים תקום חטיבת פסיכולוגים בהסתדרות ושנוכל לקדם נושאים חשובים לא רק עבור הפסיכולוגים אלא באמת עבור כל מי שזקוק לטיפול נפשי, היינו כנראה צוחקים איזה צחוק מריר ומבטלים את זה ככה. אז לפני 3 שנים באמת צוות קטן של פסיכולוגים גילה שנחתמים הסכמים מעל הראש שלנו, הייתה לנו נציגה אחת, ובעצם החלטנו, הבנו שאין לנו שום כוח להשפיע, להניע מהלכים לטובת הפסיכולוגיה הציבורית, ואז כבר הבנו שאנחנו צריכים איזשהו ייצוג. בתור מי שנמצאת בשטח ומכירה את השירותים הפסיכולוגיים הציבוריים, אני גם יכולה להגיד שמאוד לא מומלץ לסבול ממצוקה נפשית, לא רק בגלל שזה לא מומלץ באופן אישי, זה גם לא מומלץ לסבול ממצוקה נפשית ולא להיות בעל יכולת לממן טיפול, כי לא ממש כדאי להגיע למצב שצריך לצרוך את השירות הציבורי. עם פסיכולוגית חינוכית כמוני על 1400 ילדי בית ספר, קרוב לאפס נגישות לטיפול פסיכולוגי שיקומי או רפואי בבתי חולים, עידן פוסט רפורמה בבריאות הנפש ותורי המתנה של 8 חודשים עד שנה, זמן המתנה ממוצע של 0.5 שנה לאבחון התפתחותי לילדים שחצי שנה מהחיים שלהם יכול לפעמים להיות חצי מהחיים שלהם. אז אין מענה עולם, אבל זה לא קורה סתם, השירותים הפסיכולוגיים באמת הולכים ומתייבשים כבר שנים, פסיכולוגים מומחים נוטשים את השירות הציבורי ומתרוקן מידע ארגוני, ומתקנים. השכר שלנו פחות או יותר 30 שקלים לשעה, אין אפשרות לפתח קריירה משמעותית, עלייה ניכרת בעומסים, יותר משימות, יותר פרויקטים כאלה, למשל התוכנית הלאומית לאובדנות, ובעצם כבר אי אפשר להתפרנס רק מלהיות פסיכולוג בשירות הציבורי. והמצב שאני מתארת הוא באמת סימפטום של עשרות שנים של מדיניות מכוונת ייבוש שירותים ציבוריים, במקביל להיעדר של איגוד עובדים ועובדות משמעותי ואפקטיבי. ובעצם אז באותו יום מכונן שישבנו ככה על השטיח של חברה, כמה פסיכולוגים, הבנו שיש לנו 3 אתגרים מרכזיים. האחד היה הכרה של ההסתדרות החדשה בציבור הפסיכולוגים כציבור מובחן, שיש לו צרכים ייחודיים משלו ועולמות תוכן משלו. השני, בעצם היו לנו מאבקים פנימיים, כמו שהדס דיברה על השונות בין העובדים הסוציאליים, גם בתוך הפסיכולוגים יש חטיבות שונות, יש פסיכולוגים שונים, והרבה הרבה שנים אני חושבת שגם ההסתדרות לצערי וגם המעסיקים ניצלו את זה כדי לא לעשות ולא לקדם שום דבר. והדבר השלישי זה באמת הכרה בצורך של המדינה. אז התחלנו את הדרך שלנו במחאה, העיתוי היה מתאים, נחתמו לנו הסכמים מעל הראש, וזאת הייתה הזדמנות ליצור איזשהו מאבק. הציבור של הפסיכולוגים היה מאוד מסוכסך ומפולג, ודווקא סביב השכר היה אפשר להביא אותם לשבת לאותו שולחן ולהיאבק. וככה סביב האינטרס המשותף נוצרה איזושהי סולידריות שהייתה מאוד מאוד חשובה בין חטיבות שונות של פסיכולוגים, ולמעשה מתוך המאבק המשותף הזה קמה התנועה למען הפסיכולוגיה הציבורית. אני אעשה עצירה קטנה כי אין לי הרבה זמן, ובקש מכם שתנסו רגע לדמיין מה תכונות האופי הדומיננטיות של פסיכולוג, ואתם בטח חושבים בתהליך הסוציאליזציה למקצוע, כנראה לא, אוקיי, כאלה, יותר כזה סבלנות, אמפתיה, איפוק, הכלה, כן? אוקיי, אז התכונות חיוביות מאוד, אבל הן לא כל כך מועילות למאבק. מה לעשות, מה לעשות, זה לא מועיל. אז הפיתוח של תודעה מאבקית גם היה מאוד לא פשוט, והתנועה עשתה עבודה מעמיקה בתחום ההסברתי לתוך ציבור הפסיכולוגים, הסבירה להם מה הזכויות שלהם, הנגישה להם אותם, עודדה אותם לעמוד עליהם ולדרוש מקום בתוך השירות הציבורי, גיבשה אותם סביב מטרות משותפות, הנהיגה תרבות של הפגנות, מאבקים, גם על מול ההסתדרות שנדרשה לתת לפסיכולוגים מקום בתוך המסע ומתן, גם על מול נציגי האוצר, למעסיקים השונים. במקביל היה לנו צורך באמת להעלות את המודעות הציבורית, ואז באמת היו הרבה אייטמים שיצאו בתקשורת
התקשורת, סביב נגישות של טיפול. מעולה, אני בזמנים. ובעצם המאבק הראשון הסתיים בעלה של השכר ב-15% ולא ב-7%, כפי שסוכם מלכתחילה. עדיין הישג מאוד מאוד דל, כי להזכירכם 30 שנה לפני זה לא ממש עלה השכר של הפסיכולוגים, ולא עלה השכר של אף אחד ממש במשק, אבל גם של הפסיכולוגים. והבנו שזה פירורים וחייבים לשפר עמדות. פחות משנה מתחילת המאבק, אחרי המון המון, בין היתר מאבקים שכללו ישיבה מחוץ לחדר של ניסנקורן, כן, ישיבה שותקת, דוממת, הפגנתית, קיבלנו הבטחה ממנו להקמת חטיבת פסיכולוגים, אבל זה לא נגמר בזה. היינו צריכים בעצם לפקוד את כל הפסיכולוגים בארץ. לא הרבה פסיכולוגים יש, והם מפוזרים באמת בכל מיני מרפאות שכוחות אל, שפחים, בתי חולים וכולי, ועשינו עבודה מאוד מאוד קשה כדי לפקוד אותם לתנועה למען הפסיכולוגיה הציבורית, כדי לייצר מנוף של לחצים, וזה בעצם הצעד שגרם להסתדרות לקחת אותנו יותר ברצינות, ולא להתייחס לנו כאל ציבור מפולג, אלא כאיזשהו ציבור מודע שמחובר ופועל לשינוי. היה המון המון צורך לשמור על סולידריות, זה דבר שאנחנו עד היום עובדים עליו, ואנחנו כל הזמן מזכירים את החשיבות של ההליכה ביחד, כי זה לא פשוט. ניסחנו תקנון חטיבה, יצרנו מעורבות של השטח, שאכן להבטיח שיהיו צירים בחטיבה. בפברואר 2018 התקיימו בעצם בחירות לחטיבת הפסיכולוגים בהסתדרות. היו שם 45% הצבעה, שזה לפי מה שהבנתי זה אחוז הצבעה גבוה ביותר. זה היה המון בזכות עבודה מאוד מאוד מסיבית שלנו בתוך השטח, אם זה המון המון הרצאות בתוך מרפאות, בתוך בתי חולים, בתוך שפחים, ניוזלטרים. יושבת כאן הגברת שארגנה את רוב ההרצאות, שחר. הכנסנו בסוף מתוך 62 צירים שנכנסו לדוח החטיבה, יותר מ-50 צירים היו של התנועה למען הפסיכולוגיה הציבורית. היור שנבחרה, ירדן מנדלסון, היא יורית שרצה מטעם התנועה, והיא באמת נבחרה, אני חושבת, 90% מהקולות. אגב, היא קיבלה עכשיו תקן בתוך ההסתדרות, שזה לא מובן מאליו גם, אני יודעת שחלקכם חושבים שזה מובן מאליו, בשבילנו לא. התנועה כרגע מתפקדת בעצם כסיעה בתוך חטיבת הפסיכולוגים, יש לנו קול, אנחנו מתחילים לראות הרבה עשייה, הרבה ועדות שמתחילות לקום, ויש עוד הרבה אתגרים. בעידן פוסט רפורמה אנחנו עדיין סובלים מתקינה חסרה, ממיעוט של מרפאות, מתורי המתנה ארוכים, ובמקביל השכר שלנו עדיין נמוך, ואנחנו יודעים שאנחנו מגיעים אחרת להסכמי השכר הקרובים, באמת עם יכולת לתת, להיות אולי בשולחן ההחלטות, להיות יותר עם אמירה, להיות עם גיבוי של ההסתדרות, וגם עם איזשהו מנוף של לחצים, כי בכל זאת אנחנו נראים אחרת כשאנחנו חזקים וביחד. אז הדרך שלנו עוד ארוכה, ויש עוד הרבה לשנות גם בשימור התודעה שהצליחה בשעה טובה להתפתח, אבל גם ביכולת שלנו להפעיל נכון את החטיבה כדי להגיע להישגים, וביכולת שלנו לתת לעצמנו להישמע בלי להרגיש שזה שובר את הדימוי ההוקו פסיכולוגי שלנו. בשלוש השנים האחרונות השגנו הישגים בלתי מבוטלים, ובאמת השגנו כל מובחן וייצוג מובחן, וזה מעורר בנו תקווה שאכן ניתן לכל על שינוי. תודה לסתיו, וחשוב לי להגיד שגם עם עתידנו וגם עם התנועה למען הפסיכולוגיה הציבורית יש למאבק סוציאליסטי שיתופי פעולה לאורך הרבה שנים, ואנחנו מנסים כמה שיותר לסייע למאמצים וגם לעשות עוד הרבה דברים אחרים ביחד. הדובר הבא שלנו, נאור קפולניק, הוא פעיל במאבק סוציאליסטי, חבר ועד בוועד עובדי לאומי קארד. נאור איננו... נאור הוא לא יור הוועד, והוא גם לא נמנה על הקבוצה המובילה של הוועד, אלא הוא למעשה מנהל סוג של אופוזיציה. לפעמים הוא משמיע דעות שהן דעות יחיד, אבל הוא מתעקש, מנסה להתעקש על ניהול אחר של ועד העובדים ממה שקורה כרגע, ואני אעביר לו את הבמה כדי לספר לכם על כל ההתפתחויות האלה. אני אנסה להגיד, לדבר על שני דברים ביחד, גם קודם כל על המאבק שהיה לנו שסיימנו אותו ממש רק לפני כמה שבועות, למעשה עוד לא ממש סיימנו אותו, אבל גם אני רוצה לדבר על
היעדר דמוקרטיה בוועד עובדים ואת המשמעות של זה. אבל קודם כל אני רוצה לתת את הרקע, רקע למאבק שלנו בלאומיקארד. החברה בעצם נמכרה כחלק מהרפורמה שכחלון יזם לכאורה בשוק הפיננסי, נמכרה מתוך כוונה שאם ייכנסו יותר טייקונים לשוק הפיננסים אז זה כאילו יהיה יותר טוב. לא משנה, אפשר לדבר על זה, אבל אבל על הרקע הזה בעצם ההנהלה הובילה כאילו כל השנה שנתיים האחרונות, עוד לפני שבעצם החברה נמכרה, גם מהלך של צמצום של פיתורי התייעלות. גם החברה בסופו של דבר נמכרה, אבל גם מסביב למסע ומתן על ההסכם הקיבוצי השני שלנו. בעצם אנחנו, לאומיקארד זה אחד מהוועדים החדשים שהתאגדו בשנים האחרונות. ב-2015 חתמנו בעצם על ההסכם הקיבוצי הראשון. אז המסע ומתן על ההסכם הקיבוצי השני מאוד הושפע מהנושא של המחירה, במובן הזה שההנהלה אומרת, אנחנו עושים בתקופה של חוסר ודאות, אז אי אפשר לדעת מה יהיה. ובסופו של דבר נקודת המוצא של ההנהלה במסע ומתן, וזה גם מה שהוביל בסופו של דבר למאבק, היה שבהסכם הקיבוצי השני היא רצתה שנחתום בעצם על הסכם עם תוספות שכר נמוכות יותר בהשוואה לתוספות שכר של ההסכם הקודם. זה ככה, בוא נגיד הכותרת, אפשר לפרוט את זה גם לעוד כמה דברים, שבעצם היא רצתה שנחתום על הסכם שהוא פחות טוב. זה דבר אחד. והדבר השני, החברה נמכרה ב-2.5 מיליארד שקל, קרן הון אמריקאית, ו... דרשנו לקבל חלק מזה. עכשיו זה נקודת המוצא של ההנהלה, היא רצה שהעובדים יזכו לאחר 20 שנה או 16 שנה שהחברה קיימת בפחות מאחוז מאותו סכום. אני כן אבל רוצה ככה שנייה להסתכל באופן רחב. חברות נמכרות בשוק ואנחנו יודעים את זה, ועובדים וועדים יוצאים למאבקים כדי לקבל את מה שמגיע להם. ובכל המקרים בעולם הקפיטליסטי אנחנו מכירים את זה, אנחנו רואים את זה בחברות מסביבנו, זה אחוזים בודדים. רק שנבין שאנחנו מדברים על פערים חברתיים באופן כללי בחברה, זה רואים את זה בצורה הכי בולטת שם. מחירה של 2.5 מיליארד שקל מציעים לנו אחוז, וכאילו זה ממש בסופו של דבר פירורים. אבל זאת הייתה נקודת המוצא של המאבק. עכשיו המאבק עצמו היה המאבק הכי ארוך אי פעם שהיה לנו בלאומיקארד. היה לנו כמה שביתות, גם על ההסכם הקיבוצי הראשון, גם על עוד איזה שביתה בדרך, אבל מסביב לזה זה היה מדובר במאבק מאוד מאוד עוצמתי, מאוד מאוד מורכב וקשה, שנמשך בפועל בתוך כמעט חודש כאילו של עיצומים, וגם שביתה מלאה של כל החברה במשך כמה וכמה ימים. עכשיו, כבר שהתחלנו בעצם, כבר בשלבים הראשונים שהתחלנו את השביתה המלאה, ההנהלה פנתה ישר לבית הדין לעבודה, רק שנבין כאילו, במטרה למנוע מאיתנו בעצם לשים כבלים, אזיקים על השביתה שלנו. כמובן, צעד שהוא אנטי דמוקרטי לחלוטין, שביתה אמורה להיות זכות, ואני כן שמח לבשר הניסיון הזה של ההנהלה לא הצליח בסופו של דבר, ובסופו של דבר השביתה נמשכה. אני כן חשוב לי להגיד ולהתחבר לדברים שנאמרו כאן קודם לכן, השביתה הזאת הייתה כל כך מיוחדת, והמאבק הזה היה כל כך מיוחד, כי הוא היה מאבק מאוד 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 פעיל. ואני יכול להגיד שגם לי היה תפקיד, גם בתור חבר ועד, אבל גם בתור עובד, כאילו, תפקיד ממש יומיומי, גם שבועות לפני שהשביתה התחילה, לדבר עם עובדים, בשיחות, ובסופו של דבר השביתה עצמה כללה גם אספות עובדים על בסיס יומיומי במחלקות, כולל הפגנה גדולה שארגנו מחוץ לחברה. רוצה להודות לארגון כוח לעובדים שתרמו לנו טוב. ואני יכול להגיד שאני חושב שכל מי שנמצא פה בפאנל בהחלט יכול להעיד, ואני רוצה להעביר את זה גם לכל מי שנמצא בקהל, עבודה איגוד מקצועית זה קודם כל ולפני הכל שיחות ושיחות ודיונים ושאלות ותשובות וניסיון לחשוב על עוד שאלות ודיבור עם עובדים, וממש לאורך ולרוחב של כל החברה. ואני יכול להגיד שגם
הסיטואציה הזאת של אספות עובדים לאורך ימים שלמים באמת עזרו גם ליצור סיטואציה שבה צוות המסע ומתן שמנהל בצורה דיסקרטית כמעט לחלוטין את המסע ומתן נאלץ בעצם לחלוק מידע לגבי איפה נמצא המסע ומתן, מהם נקודות המחלוקת. אני יכול להגיד שכאילו, וזה ממש הייתה הדינמיקה שהתפתחה, אני גם הודעתי עובדות ועובדים להעלות דרישות שלהם, של המחלקה שלהם, לצוות המסע ומתן, כדי לוודא שהדברים האלה באמת נשמעים. בסופו של דבר, לפני חודש צוות המסע ומתן השיג בעצם הסכמה על כמה עקרונות מול ההנהלה, השביתה הופסקה ויש כרגע, זה הימים של הניסוח והסגירה של הפינות האחרונות של ההסכם שצוות המסע ומתן עושה את זה, מתוך ההסכמות שכבר הוסקו וממה שאני יודע, ואני תכף ארחיב על זה, אבל אני כן רוצה להתחיל בלהגיד, הניסיון לגרום לנו לחתום על הסכם פחות טוב, לא הצליחו בכלל. זאת אומרת, השכר, התוספות שכר בהסכם הקרוב יהיו גבוהות יותר מהתוספות שכר בהסכם הקודם, ואני לא רוצה לפרט יותר מדי מספרים כדי לא לשעמם אתכם, אבל אני יכול להגיד שבסופו של דבר, סך הכל, הניסיון, שוב פעם, שנחתום על הסכם פחות טוב, לא הצליחו. גם לגבי המענק, מענק המחירה, בעצם סוכם על סכום של, הם הציעו 25 מיליון, סוכם בסופו של דבר על 40 מיליון, זה כמעט כפול מה שההנהלה הציעה בהתחלה. אבל יחד עם זאת, כמו שאמרתי, זה אמור להיסגר ההסכם בימים הקרובים, אבל אני בתור חבר ועד לא יודע מה סוכם בדיוק בהסכם הקיבוצי. לצורך העניין, אני יודע מה סוכם בהסכם הקיבוצי רק לאחר שהוא ייחתם ויפורסם, כמו כל אחד מהעובדים או מהציבור, כל מי שעושה גוגל יוכל לראות את זה, רק אז כאילו אני יוכל לדעת את הפרטים האלה. זו התנהלות שהיא לא נכונה לדעתי, ושוב, זה משותף לא רק לי, זה גם ליתר העובדים במקום העבודה. הנימוק הוא שזה יפגע במסע ומתן אם עובדים ידעו מה בדיוק, לא רק, אגב, לא רק מה שההנהלה מציעה, אלא גם אפילו מה שעבד דורש. אני, כמו שהסברתי גם לעובדים תוך כדי השביתה, ואני חושב שזה רלוונטי, אני חושב שדווקא שזה יכול לעזור, אם עובדים ידעו מה הדרישות של הוועד, כי זה יכול לעזור להפעיל לחץ על ההנהלה, אם 1,500 עובדים ידעו, ולא רק צוות של שלושה אנשים. אבל זה לא, כאילו, לאחר שאני אמרתי את זה, אני לא חושב שזה יפתיע אתכם לשמוע, שגם אני כן רוצה לדווח על, לצערי, איזושהי אווירה של סתימת פיות שיש בתוך הוועד. כאשר אני ביקרתי את המהלך של צמצום תקנים, זה היה בינואר, שבעצם היה איזשהו מהלך של צמצום תקנים, עשיתי את זה בפייסבוק האישי שלי, בשורה וחצי שמתייחסת לעובדה שהחברה בדיוק חתמה על איזה שיתופי פעולה חדשים, ובאותו זמן היא עושה מהלך של צמצום תקנים, והסתירה שיש בין הדבר הזה, ובעקבות הסטטוס הלדעתי מאוד פשוט והגיוני, שגם שאפשר לכתוב אותו, יושבת ראש הוועד, כאילו, החליטה בעצם להתחיל באיזשהו מהלך של הדחה, להדיח אותי כאילו מהוועד, ולהוציא אותי מהקבוצת וואטסאפ של הוועד, שזה, עד עכשיו אני לא בקבוצה הזאת, שזה, ו... ו... אתה לא יודע מה הולך להיחתם. בעקבות המהלך הזה, אני רוצה, כאילו, שלחנו להסתדרות בעצם גם למרחב, גם להנהגת ההסתדרות, מכתבים, כולל מכתב מעורך דין, זה העורך דין שלי, כאילו שי גלי. ופנינו לסיעות שונות בתוך ההסתדרות ולגורמים בעבודה המאורגנת, וגם לחנוך שעזר, ואני יכול להעיד. ובסופו של דבר, כפי שאתם רואים, אני עדיין בוועד, וגם לקחתי תפקיד מאוד מרכזי בשביתה שהייתה. ככה לסיום, כי נגמר לי הזמן, אני מניח. טוב, אז אני רק רוצה להגיד
קודם כל, מעבר לזה שזה דברים שלא אמורים להיות, כאילו, אני אמור לי, כאילו, מה שחברי ועד אמורים להתעסק, זה לא בדברים האלה, לא במין מלחמות מול האם מותר לחבר ועד בכלל להביע את העמדה שלו בפני עובדים או משהו כזה, שזה בכלל שאלה מגוחכת שאנחנו חושבים עליה. אבל באופן כללי, אני רוצה להגיד לא רק לחברי ועד, אבל באופן כללי לעובדות ועובדים במקום העבודה יותר טוב שיהיה ועד, שיעבוד בצורה כזאת, שהוא יעבוד בצורה דמוקרטית, שהוא יאפשר לעובדות מהשורה ולעובדים מהשורה להיות מעורבים, כולל בהחלטה על הסכם קיבוצי לפני שהוא נחתם, כולל לצורך העניין לעשות אספת עובדים גדולה, כמו שקיים, מתקיים על בסיס יומיומי וקבוע ובלי שום בעיה כאילו בארגון כוח לעובדים. אז אני רק אגיד, כי המשמעות היא שככה אפשר יהיה להשיג בעצם יותר הישגים בסופו של דבר בהסכם הקיבוצי, אם עובדים יוכלו להצביע ולהגיד מה הם רוצים ומה הם לא רוצים, ותחשבו מה יכול ארגון גדול כמו ההסתדרות היה יכול לעשות אם הייתה שליטה כזאת דמוקרטית של עובדים על הכוח בעצם שמצוי בהסתדרות. זהו. אז תודה לנאור, ובאמת שמענו על מאבק של עובדים וגם מאבק של נאור כן להשמיע את הקול שלו, וגם דעה שהיא דעת יחיד, ולהתעקש על הזכות של עובדים לנהל את הוועד ואת המאבק שלהם בצורה דמוקרטית. הדובר הבא שהוא מיד יגיע לכאן זה עורך דין איתי סבירסקי מהנהגה של כוח לעובדים, ואני דווקא רוצה להקשות ולשאול את איתי, אולי כל ההתעקשות הזאת היא על דמוקרטיה ובחירות כל הזמן, ולהעמיד הסכמים קיבוציים להצבעה של העובדים, ולתת לעובדים את השליטה על המאבק שלהם, אולי זה לא כזה חשוב. האם זה באמת עוזר לכם למקסם הישגים מבחינת שיפור התנאים? האם לערב חברי ועדים בהתנהלות של הארגון זה משהו שמסייע? נשמח לשמוע על זה, וגם נשמח לשמוע, הזכרתי קודם את ההצהרות שלכם נגד חוק הלאום ונגד גירוש מבקשי המקלט מאפריקה. למה עשיתם את זה? זו עמדה שהיא לא רווחת בשדה האיגוד מקצועי בדרך כלל. למה עשיתם את זה? איתי, קדימה. צהריים טובים. טוב, אני לא מבטיח שאני אתייחס להכל כרגע, אבל אולי בסבב הבא שאני מבין שגם יהיה, לפחות חלקית. אני מבין שהשאלה המרכזית שלנו כאן זה מה צריך כדי לקדם תנועה איגוד מקצועית רצינית וחזקה בישראל, וגם כחלק מזה לקדם שמאל סוציאליסטי. אז אני לא אכנס כאן לסיפורים ארוכים, אני רק אגע בכמה נקודות, בכמה הרשי פרקים לא ממצים. אז דבר ראשון, צריך להמשיך לקדם את המהפכה שיש לי את הזכות להיות מהמקימים שלה, אני וחבריי בכוח לעובדים, ולאגד את העובדים הלא מאוגדים. זה דבר שלא נעשה עד לפני 10 שנים בכלל, ואנחנו התחלנו מזה באמת באמת מאפס, והיום זה תפך לממדים ששמחנו לחלום עליהם עד לפני 10 שנים, ואני עדיין מתרגש מזה כל יום ביומו, ואני חושב שאת זה צריך להמשיך. להגיד את הלא מאוגדים, זה דבר ראשון. זאת אומרת, היום זה מובן מאליו, לפני 10 שנים זה היה לחלוטין לא מובן מאליו. אז התחלנו מאפס, והיום אנחנו פחות או יותר, זה מספרים בוויכוחים, אבל בין 100,000 ל-150,000 עובדים שסך הכל מעורבים במהלכים האלה של התאגדות עובדים לא מאוגדים. ואני חושב שמ-150,000 אנחנו צריכים להגיע למיליון. זה בעיניי היעד. כמובן רוצים יותר, אבל כדי להגיע לאחוזי התאגדות של המדינות הסקנדינביות נרצה גם יותר, אבל אנחנו ב-150, בואו נשאף למיליון, וזה צריך להיות היעד, ואני חושב שכדי להיות בטוחים שלא רק אנחנו, אלא גם ארגונים אחרים, ממשיכים לפעול בכיוון הזה, צריך גם להגיד את זה, והייתי שמח לשמוע דברים כאלה גם מההסתדרות. עכשיו, כמובן שזה לא רק לאגד ולרשום עוד חברים, עוד מספר חברים באיגוד, למרות שזה גם חשוב, אבל אם מתייחסים רק לזה באופן טכני, וזה מה שעושה לטעמי בין היתר ההסתדרות הלאומית, למרות שהיא אף פעם לא מפרסמת מספר, תכף אני אתייחס לזה,
אז כמובן לא מספיק. הכוונה היא להגד במובן של להיאבק מאבק נחוש לשיפור תנאי העסקה, לשיפור המעמד של הקבוצות המתאגדות. זה הרעיון, אחרת זה קצת ריק מתוכן. באיזה איגודים לעשות את זה? אז כמובן אני מכוח לעובדים, אז קודם כל בכוח לעובדים. אפשר לעשות את זה גם בהסתדרות הכללית, אפשר לעשות את זה גם במען. אני מאוד מציע לא לעשות את זה בהסתדרות הלאומית. הסתדרות הלאומית היא ארגון שלצד שמורות על כמה התארגנויות איכשהו אותנטיות ספורות מאוד, רוב האינדיקציות שאנחנו מקבלים שוב ושוב, ורק קיבלתי עוד אחת לפני שלושה ימים על משהו שאולי נפרט בהמשך, התארגנויות שבוא נגיד לא דואגות לעשות את החלק השני של באמת לשפר את תנאי העסקה, אלא זה בעיקר לראות איך מתאימים פחות או יותר לאינטרס של המעסיקים, והם מקבלים את הדמי חבר ודמי טיפול, וכאן אנחנו בבעיה. אז אלה ארגונים. עכשיו, אני הזכרתי את כוח לעובדים ראשון, ולא לא, לא, לא סתם כי אני מגיע משם, אבל אני הייתי אומר למה כן חשוב לעשות את כל זה בדרך או בגישה של כוח לעובדים. והסיבה היא שכדי לבנות תנועה איגוד מקצועית חזקה, כל ההתאגדות הזאת כדאי מאוד, מומלץ מאוד שתהיה דמוקרטית. כי אם היא לא תהיה דמוקרטית, הכוח שלה הוא בהכרח יהיה פחות. נצבור עוד ועוד מספרים, אולי אפילו נשפר תנאי העסקה, אבל אם העובדים שלנו הם לא מספיק מודעים ולא מספיק שותפים ולא מספיק חלק ולא מספיק מחליטים, אז כמו ששמענו, אוקיי, אז יחתמו הסכמים קיבוציים אולי, הם יהיו קצת פחות טובים, העובדים לא ידעו בדיוק כן או לא, זה הדברים באים מלמעלה למטה, והכוח יהיה הרבה יותר חלש. לכן ההתאגדות צריכה להיות דמוקרטית בפרקטיקה, בתקנון, במבנה, ואני לא אחזור כאן על דברים שאני חושב שנאמרו כאן במספיק כנסים קודמים של מאבק סוציאליסטי על באמת איך כוח לעובדים בנוי ומה המבנה ומה העבודה הדמוקרטית. אני חושב שהדברים סך הכל ידועים למי שיושב כאן, אבל יש לזה רעיון שהוא א' עוזר לעובדים המתאגדים עצמה, הוא עוזר לוועד, והוא עוזר גם לטווח ארוך כשאנחנו רוצים לבנות כאן תנועה. כי עובדים שעושים את המהלך הזה, ויש את הביג בוסס שקובעים בשבילם ומחליטים בשבילם, אז אנחנו לא באמת עשינו מהלך מספיק פוליטי, שעשינו חצי דרך, ולבנות שמאל סוציאליסטי ככה קשה יותר. אפשר לפרט שאני אזכיר כמה נקודות. זה באמת, אני חושב שהדרך העבודה הדמוקרטית היא קודם כל עוזרת לוועד. ועד שרוצה לקבל את ההחלטות הכי מדויקות והכי נכונות, הוא בא לעובדים והוא מתייעץ איתם, והם באמת מכווינים אותו. אתה לא מספיק מיליטנטי, אתה מספיק מיליטנטי, אתה יותר מדי. ואנחנו רואים את זה ביום יום. ועדים באים, א', לפעמים קורה שהם פשוט מתלבטים, באמת פשוט מתלבטים, לא יודעים כרגע באיזה דרך לנקוט, מכנסים את העובדים, ומקבלים מחדש ביטחון, על איזה דרך ללכת. וכמובן, לקראת חתימה, וזה אני חושב האקט הכי ברור, לקראת חתימה על הסכם, לקראת סגירת איזשהו דיל או עסקה, האישור של העובדים הוא באמת הבטחה שאתה עושה משהו שהוא לא בגידה בעובדים, אלא הוא כמה שיותר קרוב לצרכים שלהם ולאינטרסים שלהם. אבל אני לא רוצה כאן להרחיב על דמוקרטיה. אני חושב שדמוקרטיה, עם כל הכבוד לאג'נדה שאני מאוד מאמין בה ואני חי אותה בכוח לעובדים, דמוקרטיה זה לא חזות הכל. דמוקרטיה איגוד מקצועית היא לא חזות הכל. יש עוד כמה וכמה דברים חשובים כדי לחזק תנועה איגוד מקצועית, ואני אגע בשלושה. בקצרה. האחד, יש את הנושא של הבחירה, וזאת בחירה, את מי מאגדים ואת מי לא מאגדים. אוקיי? כל ארגון כזה עושה את הבחירה הזאת. ובואו נדבר על זה שנייה. הדבר השני זה העמדות המהותיות. מהם העמדות המהותיות בסוגיות המרכזיות בעולם העבודה? מהם העמדות שמחזיק בהם הארגון? כמו הפרטה. איך הוא מתייחס להפרטה? להשיג הסכמים קיבוציים זה נחמד, אבל מה התהליכים המרכזיים שקורים בעולם העבודה? והדבר השלישי שנגעו בו כבר כאן, ואני אשמח לגעת בו, זה החיבור למאבקים חברתיים רחבים יותר. ואלו שלוש סוגיות שמעבר לדמוקרטיה ומעבר רק לאגד ולהשיג הישגים, אני חושב שהן מאוד מאוד חשובות אם רוצים לבנות שמאל סוציאליסטי. הדבר ראשון, את מי מאגדים ואת מי לא מאגדים. אני אגיד בקצרה, אנחנו, וכאן אני אומר כל איגודי העובדים כרגע בבעיה בעניין הזה. את החלשים ביותר אנחנו עדיין לא מאגדים. את עובדי קבלני הניקיון, עובדי קבלני השמירה, עובדי הסיעוד, מאגרי העבודה, עובדים ערבים במגזר הפרטי,
קצת יותר, גם כוח לעובדים וטיפה הסתדרות גם מאגדים, לא מספיק עדיין, עובדים חרדים. כל הרצועות החלשות ביותר בשוק העבודה, אנחנו עדיין לא מאגדים. כלומר, בין ה-100 ל-150 אלף עובדים האלו, בוא נסתכל על התמונה כפו שהיא, זה רובה מעמד בינוני. מעמד בינוני מינוס, מעמד בינוני פלוס, זה רוב הסיפור, ואנחנו צריכים לדעת להגיע לשם, ובלי זה אנחנו לא מספיק שמאל סוציאליסטי, ואנחנו לא נבנה מספיק כוח, כי הכוח נמצא גם שם. עכשיו, זה יותר קשה, זה דורש יותר משאבים והשקעה, אנחנו בכוח לעובדים חושבים על זה, מתחבטים עם זה, והם מאוד מאוד רוצים להגיע לזה בקרוב. לא שלא עשינו כלום, עשינו לא מעט התאגדויות, גם של עובדות קבלן בניקיון, גם של עובדות ציוד ניסינו, הרבה נקודות, אבל אני לא יכול להגיד שבינתיים הגענו למסות משמעותיות בזה, אנחנו כן רוצים להגיע לזה בהמשך, אני חושב, ואני לא חושב, אני יודע שאם היה לנו מעית, אני לא אגיד מעית, אבל אם היה לנו עשירית מהתקציב שיש להסתדרות הכללית, היינו עושים פי 100 ממה שההסתדרות הכללית עושה בעניין הזה עד היום, ואני חושב שזה בהחלט משהו מאוד חסר אצלה, והייתי מצפה שזה יקרה הרבה יותר. דבר שני, זה עמדות בסוגיות המרכזיות של עולם העבודה, כמו הפרטה, ובואו נדבר על ההפרטה ועל העסקה קבלנית. אז שוב, זה דבר שאתה לא יכול רק לעשות הסכמים, עד היום בכלל לא יגדו עובדי קבלן, אנחנו אלה שהתחלנו להגד עובדי קבלן, הסתדרות הלכה טיפונת בקושי בעקבותינו, צריך לעשות את זה הרבה יותר, אבל צריך גם להתנגד לעצם העסקה הקבלנית, וזה לא נעשה מספיק, אנחנו מנסים בנקודות שונות לעשות את זה, לקדם מאבקים להעסקה ישירה, גם הייתי רוצה הרבה יותר, גם אני צריך בשביל זה יותר כוח ותקציב, וגם כאן אני אומר בתור ארגון כהסתדרות עם התקציב שיש לה הייתי מצפה לעמדה הרבה יותר נחרצת, התנגדות גורפת להפחתה, התנגדות גורפת להעסקה קבלנית, לא להצטלם על עוד 100, 200, 300 עובדי קבלן שנקלטו, שאני לא מזלזל בזה, זה חשוב מאוד, וצריך לומר את האמת, עד לתקופה של ניסנקורן הדברים האלה היה אפשר רק לדמיין אותם מבחינת פעולה של ההסתדרות, ועדיין זה לא העמדה הגורפת שהיינו מצפים מההסתדרות. נקודה אחרונה, אחת לפני האחרונה, זה התייחסות למאבקים ונושאים רחבים יותר. שי גלי נגע בעניין, וזה באמת שתי דוגמאות מאוד מאוד חשובות. המאבק כנגד חוק הלאום, והמאבק כנגד גירוש מבקשי המקלט. אי אפשר להיות ארגון רציני, מבלי להבין שהמאבקים האלה נובעים בדיוק מאותה נקודה שממנה יוצא עבודה מאורגנת. שוויון לכל בני האדם, זה הדבר הבסיסי, ואתה לא יכול לקבל את זה שתוקפים ומורידים כל כך את המעמד של ערבי ישראל, שהם חלק מאיתנו, חלק מהקבוצות המתאגדות, לא לעשות עם זה כלום ולהגיד שזה לא קשור אלינו. זאת אומרת, הדברים האלה הם פוגעים ישירות במעמד העובדים, בין אם אלה תושבים או אזרחים או כל מעמד שהוא, זה מעמד העובדים, שהוא חלק מאיתנו, ואם אנחנו כארגוני עובדים לא יודעים להיאבק נגד זה, אז זה לא תנועה איגוד מקצועית, וזה לא שמאל סוציאליסטי. ואת זה אנחנו בכוח לעובדים מבינים, ולכן באמת פרסמנו את אותם עמדות. אז נכון, זה, גם כאן אני אומר, זה לא הרבה, זה לפרסם עמדה, זה לא לפעול חזק מספיק במציאות, והיינו רוצים יותר, ואני מאמין שגם נעשה יותר, בשיתופי פעולה. אבל גם כאן הייתי מצפה מהסתדרות כארגון העובדים הגדול בישראל עם התקציב שלה, א' בכלל להגיד את העמדה הזאת, להוציא בכלל עמדה כנגד זה, להגיד שהיא נגד חוק הלאום וכדומה, וב' גם להשקיע בזה משאבים. אם ההסתדרות וכל ארגון עובדים שרוצה להיות באמת לחזק שמאל סוציאליסטי, יעשה את הכל כדי איכשהו להישאר בקונצנזוס, וכן, היו מאבקים שחרגו מהמאבק איגוד מקצועי פרופר. שי, הזכרת את הנושא של הנכים, היה את הנושא של זכויות אנשים בעלי מגבלויות שניסנקורן קידם, אבל צריך לומר, הדברים האלה זה דברים שמשאירים אותך באיזושהי תחושה נוחה של קונצנזוס, ואל מול הממשלת הימין המטורפת שיש לנו היום, אנחנו מאבדים, אם ארגוני עובדים יפעלו כך, הם יאבדו את הפוטנציאל של הכוח שיש לנו לבנות שמאל חדש וסוציאליסטי, וזה חבל מאוד. דבר אחרון, ובזה אני אסיים, והוא קריטי,
אני לא הייתי בפאנל הקודם, אז אני לא שמעתי את הדיונים השונים על באמת איך מתקדמים קדימה בבניית שמאל אלטרנטיבי, סוציאל דמוקרטי. הדרך לזה היא בוודאי בערוצים ובנתיבים שונים, אבל אני חושב שדבר ראשון זה לדעת לשתף פעולה. זאת אומרת, לפני שחושבים על שיתוף פעולה או בנייה של איזשהו כוח שילך באופן לפוליטיקה המפלגתית, שזה בוודאי בסופו של דבר חשוב, אנחנו צריכים קודם כל לדעת לשתף פעולה ברמה אזרחית. וכאן אני חושב שבהחלט כוח לעובדים, האדומים, עומדים ביחד, מאבק סוציאליסטי וגם חלקים מסוימים בהסתדרות, והמאבק צריך להיות לגרום להסתדרות להבין שזה צריך להיות כל ההסתדרות בסופו של יום, לשתף פעולה ביחד ככוח אזרחי קודם כל. נבנה את זה, נבנה את הידע ואת היכולת לשתף פעולה ברמה השוטפת, אז על בסיס זה גם יכול להיבנות בהמשך כוח לפוליטיקה המפלגתית. אבל בלי שכל הגורמים האלה מבינים ומצליחים ומתרגלים שיתוף פעולה, אני לא רואה יכולת לבנות כוח כזה מספיק חזק. תודה רבה. אז שני הדוברים האחרונים שלנו, לפני שנצא להפסקה ואחר כך נפתח גם קצת לשאלות, זה שני דוברים ששניהם מגדירים את עצמם כסוציאליסטים, שניהם יושבי ראש סיעות בהסתדרות, שניהם פעיל, גם היו ראשי ועדים, חנוך לבנה עדיין גם יושב ראש ועד עובדי הבנק הבינלאומי, ודחיל היה יושב ראש ועד עובדי עיריית נצרת משך הרבה שנים, אז לשניהם יש הרבה ניסיון, ועדיין בתוך הפוליטיקה ההסתדרותית, חנוך מוביל, הוא יו"ר האופוזיציה בהסתדרות, דחיל הוא חבר בהנהגת ההסתדרות, בקואליציה של אבי ניסן קורן, ובעצם מה שאנחנו נרצה לשמוע מהם עכשיו, ואולי נתחיל איתך דחיל, כי נראה לי שהגיע הזמן. האם לדעתך הנהגת ההסתדרות היום, כפי שהיא, מקדמת את המאבק המעמדי, או מעכבת אותו, או משהו אחר? אנחנו בזמנו הצענו לכם, אנחנו מאבק סוציאליסטי, בזמנו הצענו גם לקודמך בתפקיד, לסואל דיאב, וגם עוד קודם לכן, בבחירות ב-2012, הצענו ללכת לרשימה שהיא רשימה סוציאליסטית לבחירות בהסתדרות. בבחירות ב-2012 חברתם לאיתן קבל לרשימה שלו, במקום לרוץ באופן עצמאי יחד עם עוד גורמים, כולל עובדות סוציאליות וכאלה. בבחירות האחרונות רצתם בתוך הרשימה של אבי ניסן קורן, יחד עם כל מפלגות הממסד, כולל הימין הקפיטליסטי. ואתם יושבים היום בהנהגה, האם אתה מרגיש שיש לכם השפעה שם, שאתם מצליחים להזיז את ההנהגה של ההסתדרות לכיוון של קידום המאבק המעמדי? אשמח לשמוע. אוקיי. צהריים טובים, ללא ספק, שאלה קשה, לא קלה, אבל יחד עם זאת, תרשו לי להציג את עצמי. שמי דחיל חמד, אני תושב העיר נצרת, למדתי בבולגריה, סיימתי בשנת 1976, נשוי, אב לשלושה, מה לעשות, בן גדול, מהנדס ביוכימיה מולקולרית, עובד טבע, והבת סיימה פסיכולוגיה קלינית חינוכית, ושניהם תמיד אומרים לי, אבא תעשה משהו. אז אני רוצה לחזור קצת בקצרה על המאבק של המפלגה הקומוניסטית הישראלית וחדש. ויש לנו היסטוריה ארוכה מאוד עם ההסתדרות. בשנת 1919 הייתה מפלגת פועלים סוציאליסטית שממנה התהוותה מאוחר יותר המפלגה הקומוניסטית. והמפלגה בזמנו דאגה לייסד את ההסתדרות. וכפי שידוע לכם, ההסתדרות נוסדה בחודש אפריל 1920. ותמיד האמנו בעבודה המשותפת, במאבק היהודי הערבי המשותף, וחרטנו על דגלנו פועלים מכל הארצות התאחדו. בשנת 1924 גירשו
הקומוניסטים מתוך ההסתדרות בגלל הבקשה שלהם לכלול את הפועלים הערבים בתוך ההסתדרות, וההסתדרות, השם של ההסתדרות היה ההסתדרות הכללית של העובדים העבריים בארץ ישראל. וב-1945, אני מצייר ככה ציר הזמן, ב-1945 התקבלה החלטה, זה אחרי סיום מלחמת העולם השנייה ואחרי שהצבא האדום כבש את הרייכסטאג והרים את הדגל האדום, התקבלה החלטה להחזיר את הקומוניסטים להסתדרות, אבל הקומוניסטים היהודים, לא הקומוניסטים הערבים. ובשנת 1949 בוועידה השביעית של ההסתדרות דרשו חברינו הקומוניסטים היהודים להחזיר בחזרה ולאגד את העובדים הערבים, אבל הבקשה עוד הפעם נדחתה, וזה נמשך עד 1966. כידוע לכם, היה נהוג נגד ערביי ישראל הממשל הצבאי, וב-1966 באמת התקבלה החלטה כן לקבל את העובדים הערבים להסתדרות. יש לציין כאן שההסתדרות, למה אני אומר את הדברים האלה? זה הרקע חשוב מאוד שתדעו שהייתה היסטוריה, לא התחילה ההיסטוריה מאבי ניסנקורן או מעוגנים. יש היסטוריה ארוכה. ועד אז אפילו מועצות הפועלים לא היו מועצות פועלים במגזר הערבי, למעט נצרת, והמועצה הייתה מועצה ממונה. ומאוחר יותר ניתנה זכות הבחירה והוקמו מועצות, מאוחר יותר נקראו מרחבים במשולש הדרומי, במשולש הצפוני וגם בנצרת. ואחרי המהפך שהיה בהסתדרות ב-1994, אז רמון ועמיר פרץ זכו בבחירות להסתדרות. עמיר פרץ ורמון, כידוע לכם, היה תקופה קצרה מאוד בהסתדרות, כמעט שנה, אחרי זה הלך להיות שר אחרי רצח רבין. והייתה פנייה לחדש להצטרף להנהגת ההסתדרות, והפנייה הייתה לחברנו היקר בנימין גונן. ובאמת בנימין גונן הוא הקומוניסט הראשון שהצטרף להנהגת ההסתדרות, וזה נמשך בין השנים 1994 עד 2002, והוא מילא תפקיד מאוד חשוב ומאוד רלוונטי, ולא במקרה בחרו בו יושב ראש חדר המצב, והוא ליווה את מאבקי העובדים יהודים וערבים וחרש את הארץ מהצפון ועד הדרום. ומאוחר יותר נבחרו עוד שני חברים, ג'יהאד עקל ואפרים דודי. אפרים דודי מאוחר יותר פרש. ואפרים דודי, למרות שאנחנו נמצאים באותה מפלגה, באותה תנועה, אבל הוא מוצא לנכון תמיד לתקוף את ההסתדרות. ואחרי זה הייתה הפסקה, בעצם שני החברים האלה, ג'יהאד ואפרים, היו עד 2007. אחרי זה הייתה הפסקה שלא היינו בהסתדרות, בהנהגה, מ-2007 עד 2015. יש לציין כי אבי ניסן קורן נבחר ב-2014. והוא נבחר, והיה משפט בעניין הזה, והוא נבחר על ידי, אחרי שעופר עיני פרש, הוא נבחר, אבי ניסן קורן נבחר על ידי המוסדות של ההסתדרות. וב-2015 נחתם הסכם עם אבי ניסנקורן, והצטרפה מחדש להנהגת ההסתדרות. והיה לנו חבר סואל דיאב, שהוא חבר הנהגת ההסתדרות, נבחר להנהגת ההסתדרות, והיה הסכם, לא הסכם לקבל תפקיד מסוים או זה, אנחנו ביקשנו הסכם כולל
ולציין את הייחודיות שלנו, שאנחנו מפלגה יהודית ערבית שחרטנו על דגלנו, פועלים מכל הארצות התאחדו, ואחווה יהודית ערבית ושתי מדינות לשני עמים, נגד האפליה, נגד הגזענות, למען שוויון, למען מתן הזכויות לאוכלוסייה הערבית. וכלל ההסכם כלל מספר סעיפים חשובים ביותר, ואנחנו שמרנו על הייחודיות שלנו בתוך ההסתדרות. ובהתאם להסכם הזה קיבלנו האגף לקידום שוויון בהסתדרות, והאגף הזה מטפל במספר נושאים, מטפל בעובדים המובטלים ומלווה אותם בלשכות התעסוקה וגם בביטוח לאומי, מטפל בבעלי מוגבלויות. דרך אגב, במגזר הערבי יש בעיה קשה מאוד לבעלי המוגבלויות מבחינת סטיגמה ומבחינת הבנה לעניין הזה ומבחינת הנגשת השירותים ומבחינת שילובם בשוק העבודה. ככה שאנחנו דואגים בעניין הזה, דואגים לעניין הזה, ודרך אגב אני גם וחברים אחרים בסיעה לבינו את המאבק של הנכים מההתחלה ועד היום, והיינו מספר פעמים בוועדת העבודה והרווחה בכנסת וברחוב, הפגנו יחד איתם. לדעתנו אין מאבק יותר צודק מהמאבק הזה. אי אפשר לחיות עם 2,342 שקל, והבקשה והדרישה שלהם הייתה להשוות את השכר שלהם לשכר המינימום, דרך אגב שהוא היום 5,300 שקל, ואנחנו תומכים בדרישה הזאת, אבל אני לא רוצה להיות... כן. אני לא רוצה להיות פופולרי כאן, אבל יש מציאות פוליטית ויש ממשלה ימנית, והממשלה הימנית הניאו-ליברלית הזאת היא לא רק ימנית בנושא המדיני או בנושא הרחבת ההתנחלויות, וגם הממשלה הימנית בנושא החברתי. ובאמת במציאות הקשה הוליכו את הנכים שולל תקופה ארוכה, אחרי זה נחתם הסכם, אמנם יש תוספת לקצבה, אבל עדיין רחוק מלהיות מרוצים מההסכם הזה, ותמיד האויב של הטוב הוא הטוב מאוד, והאויב של הטוב מאוד הוא המצוין. ויחד עם זאת, אנחנו, השאלה הנשאלת, איך אנחנו יושבים בהסתדרות? אנחנו מנסים... בהנהגת ההסתדרות. אנחנו... דרך אגב יש פורום שנקרא פורום יושבי ראש הסיעות ופורום הנהגת ההסתדרות ויש מליאת בינה, ואנחנו לא מתביישים להביע את העמדות שלנו בנושא המהגרים, בנושא גירוש הפליטים, בנושא חוק הלאום, בנושא שכר המינימום, בנושאים מגוונים רבים. נכון שזה בסוף זה לא מתקבל, ואני הייתי מגדיר את הסיעה, סיעת חדש, שהיא סיעת אופוזיציה בתוך הקואליציה. זה לא קל. אנחנו נמשיך להציג את העמדות שלנו, ואנחנו נמשיך להיאבק. דרך אגב, תונות העבודה בענף הבנייה, אין לי את המונופול על האמת, אבל אני אומר את האמת שלי ואת האמת של מייקי ואת האמת של חדש. אנחנו היינו היחידים בהנהגת ההסתדרות שהעלינו את הנושא הזה, וכל פעם היינו מעלים את העניין הזה, וההחלטה של יושב ראש ההסתדרות להכריז על סכסוך עבודה לא באה במקרה. ודרך אגב, הוקמה בהסתדרות ועדת פתיחות שכוללת כל הסיעות בהסתדרות.
וכולנו תקווה, אני ארחיב את הדיבור בשלב השני, למה נגמר לי הזמן, וכולנו תקווה שאנחנו נמשיך, ואנחנו מנתחים את הסיטואציה, ניתוח מעמדי, מעמדי, פוליטי, חברתי. ואנחנו, דרך אגב, שלום ורווחה, לא כיבוש ואפליה. לדעתנו, אי אפשר להשיג צדק וצדק חברתי, כל עוד נמשך הכיבוש וההתנחלויות. התנאי הראשון להשגת שוויון וצדק וצדק חברתי, זה סיום הכיבוש. יש לו עוד זמן? אז לפני שאני מזמין אותך, חנוך, בבחירות האחרונות, קודם כל, אתה היית בזמנו חלק מהעשייה של עוגנים עוד בזמן אופר עיני, וגם, אם אני לא טועה, בקואליציה הראשונה של ניסנקורן לפני הבחירות, אבל בעצם בשנתיים האחרונות חברת לאופוזיציה בהסתדרות, חתכת לכיוון של בניית אופוזיציה, ואני חושב שהשאלה המתבקשת כאן היא למה? למה הרגשת כנראה, אני מניח שהרגשת שהמאמצים מתוך הקואליציה, מתוך המערכת הקיימת בהנהגה לא מספיק אפקטיביים. אז למה הרגשת ככה? האם אתה לא מסכים עם הדברים שאומר לנו דחיל שהוא מצליח להשיג הישגים מסוימים מתוך הקואליציה? האם לדעתך ההסתדרות, הנהגת ההסתדרות היום מקדמת את המאבק המעמדי? זו שאלה זהה למה ששאלתי את דחיל, אבל אולי הוא יענה על זה גם בסבב השני, כי לא הספיק הפעם, על האם הנהגת ההסתדרות היום מקדמת את המאבק המעמדי או מעכבת אותו? ואיך אתם פועלים לשנות את ההסתדרות? מה הייתם רוצים לראות? מה אתם עושים? חנוך, בבקשה. אני לא אכנס לתיאורים היסטוריים, כי הזמן הוא קצוב. אני אכן הייתי 10 שנים בתוך הקואליציה הפורמלית, גם הייתי יושב ראש 10 שנים, יושב ראש ועדת ביקורת של בית נבחרי ההסתדרות, והחלטתי בשלב לפני תום הקדנציה, די הרבה לפני כן, שרביתי מהנחת הזאת עד כמה שאפשר. אגב, התפקידים האלה הם בהתנדבות, שתבינו, כי בוועדת הביקורת יכול להיות רק מי שלא עובד בהסתדרות, ולשמחתי אני לא עובד בהסתדרות, אלא רק נציג ציבור. הלכנו לבחירות, אני חייב להגיד שאני ועוד מספר חברים די דרבנו את המועמדים הפוטנציאליים ללכת לבחירות ולהביא למהפך בהסתדרות שהוא must. אני אומר לכם את זה עכשיו אפילו עוד יותר ממה שהיה בבחירות עצמן. זה פשוט חובה. המצב גם בתוך ההסתדרות, ככל שאני שוב אומר בתוך האופוזיציה וחופר יותר, אני מגלה כמה אנחנו צודקים ברוורס. תפיסת העולם שלי היא שאנחנו במצב לא טוב, אנחנו בדפנסיב, אני מדבר כעובדים. אנחנו נמצאים בתוך מדינה מטורפת של חקיקה נגד עובדים, דרך מוצאם, אבל גם דרך עצם היותם אנשים עובדים, דרך הכפשה של העבודה המאורגנת, דרך פגיעה מכוונת, ואגב היא גם אוניברסלית, היא לא בהכרח מתמצאת פה, אבל יש לה עוד היבטים מעבר לארצות הים גם כן. ובמצב הזה אנחנו צריכים ארגון חזק שיעמוד ויצליח לנו ויעשה לנו את העבודה. אנחנו מדברים גם בשנים האחרונות, ציינת שי, על התוספת שהייתה להצטרפות לעבודה המאורגנת. היא ברוכה, היא חשובה, היא התחילה, דרך אגב, אני חייב להגיד, הטריגר המשמעותי ביותר שלה היה כוח לעובדים. כתוצאה מהקמת כוח לעובדים, הוקם אגף להתארגנות בהסתדרות, שהרגישו שגונבים להם את ההצגה. יחד עם זה אני חייב להגיד
לגבי כלל ההתארגנויות החדשות, שנקרא להם מול הוותיקות, יש שני תהליכים, שניהם לא טובים. בהתארגנויות החדשות משיגים כמעט הכל, לא אומר הרבה, אבל הכל, בהרבה מאוד תחומים, חוץ מביטחון תעסוקתי. זאת אומרת, ההסכמים הקיבוציים כבר שנחתמים, ואני מדבר על המקומות הגדולים וכולי, נאור, גם אצלכם וכולי, להגיע למצב של קביעות, זה נחשב לחטא בכלל. עצם המילה קביעות הפכה לכללה מוכרת ומקובלת במוסדות הכלכלה. הדבר השני, במוסדות החזקים לכאורה יותר, הגדולים לכאורה יותר, מנסים לפורר את ההישגים הקיימים, גם בהפרטה וגם בריסוק וגם בהכנסה של עובדי קבלן, בהצלחה רבה דרך אגב, של עובדי קבלן, ובחתירה לפירוק הסכמים קיבוציים בני עשרות שנים שמגינים על זכויות של העובדים. אז בתוך כל זה, כשאתה נמצא בארגון גדול, ואתה רואה שהוא בעצם הארגון הגדול שלך, מה שקוראים בלשון הרשמית, הארגון היציג, ההסתדרות, הוא אימפוטנט. וזה לא שאין לו כוח, יש לו כוח אדיר. יש לו כוח כלכלי אדיר, יש לו כוח עם מסר חברתי אדיר, יש לו כוח הפעלה טכני עצום, הוא אימפוטנט, הוא בחר להיות אימפוטנט. הוא פוחד מעצמו, ומהר מאוד זיהו את זה המעסיקים, מהר מאוד זיהתה את זה גם המעסיקה הגדולה ביותר במדינה, היא הממשלה, ובמקום שהיא מגלה חולשה, כמו בעולם החי, יאללה, טורפים. וטורפים. אני חושב שאתה ציינת את מספר השביתות שהיה בתקופה של עיני ואבי ניסנקורן. רק ניסנקורן. אתה לא ספרת את הכרזות, איומי השביתה. פה אנחנו חזקים היינו. כאילו, דרך אגב, לאחרי החגים כבר יש שני איומים. גם על הפנסיה, כן, שני. ובסוף, בסוף, בסוף, אחרי כל 80 איומים, מגיעה שביתת הזדהות אחת של שעתיים. 5 דקות זה לא שעתיים, זה בסדר. אני עוצר פה בנושא הזה, זה ההסתדרות, לכן גם החלטתי. אני אומר לך שוב, האקט הטכני, אני חושב שהכי קפצתי לתודעה, וכבר הייתי מבושל קודם, היה כשיושב ראש ההסתדרות הקודם, עופר עיני עזב, ובעודו עוזב הוא התחיל לייעץ למעסיקים נגד ועדי עובדים. בדיסקונט, באלעד וכו'. וכשניסיתי לעשות עם זה משהו בוועדת ביקורת, חטפתי סיר על הראש. כי אני בכלל פותח את הפה על הנושא הזה. אני אומר לכם שוב, תפיסת עולמי. עכשיו נדבר גם על תפיסת עולמי כסיעה, כשאני אומר עולמנו, וגם תפיסת עולמי האישית. תפיסת עולמי כסיעה, אני אומר לכם, אין לנו מקום בקואליציה הזאת. הקואליציה הזאת לא מובילה לשום מקום חוץ מג'ובים. ויש שם בשפע. יש בהסתדרות, אני אומר לכם שוב, בהסתדרות התחלנו לחפור. ותאמינו לי, עוזרים לנו, מביאים לנו את זה על מגש. וזה בושה וחרפה. ממציאים שמות של אגפים, האנשים שעומדים בראש אגפים לא יודעים מה האגף הזה עושה, ממציאים להם תפקידים, מחרטטים אותנו מה הם עושים ומה הם לא עושים, הם באים לקבל משכורת, זה פחות או יותר היום היחיד שהם באים גם, הם באים לקבל את הרכב הצמוד ואת המזכירה וכלום, וזה כספי עובדים הכל. עוד ועוד כסף מושקע בקניית אנשים, בקניית סיעות, ולא יוצא שם כלום. מה הטעם לשבת בתוך קואליציה כשאתה לא משיג כלום חוץ מג'ובים? אז אם זה המטרה המרכזית של הבחירות להסתדרות, אני אומר לכם, שם לא מקומנו, אבל כן מקומנו לנסות לנקות אותה. אנחנו באופוזיציה. כשאתה מתחיל באופוזיציה אתה אומר, בוא נתחיל מאלף בית של ניקיון, ודבר ראשון הכסף, חתיכת כסף, 660 מיליון שקל, איך הוא מתנהל הדבר הזה? ואז אתה מגלה שהכל סודי. אתה שואל שאילתה, הכל סודי, מורחים אותך.
כמה כסף ההסתדרות משקיעה בעיתון שקוראים לו דבר ראשון, מקור הפרנסה העיקרי של חלק גדול מגרעין דרור לישראל. כמה כסף? כמה כסף ההסתדרות משקיעה בדבר ראשון? כי זה כסף של העובדים. זה סוד. על הבמה, זה סוד, לא נגלה לכם. וכשאנחנו רוצים על זה לעשות, או על דברים אחרים, הצבעה, יש מכונת הצבעה אוטומטית בבית נבחרי ההסתדרות. וכל הסיעות, כולל חדש, כולל מרץ, כולם, כיד אחד ירימו. אגב, משגיחים בחוץ שלא יברחו החוצה. אח של אופר עיני עומד, בני עיני עומד בחוץ ומשגיח שלא יברחו מהצבעה, שלא יחסרו קולות. אז ככה מתנהלים דברים, אבל עם כל הכבוד, יש גבול כמה. משפטית, ואם ניקשל, אני אומר לכם, כל תהליך, ניקשל ברשות השיפוט, נצא מזה הלאה לבית משפט מחוזי, לקונסטיטוציה של מדינת ישראל. נחשוף את כל הנתונים האלה בחוץ, גם בעיתונות, גם בתקשורת, כי יש גבול לכל הדברים האלה, כמה יכולים להתנהל. תראו, יש הישג קטן. אנחנו אחד הדברים הראשונים שרצינו ודרשנו מההסתדרות, זה להוריד מיסי חבר. ושלפחות יהיה דיון על זה, כמובן כולם הצביעו נגד, כל הסיעות שתיארתי לכם. אז עכשיו, אחרי שגמרנו סיבוב, החליטו על הורדה קטנה, סמלית אני חייב להגיד, גם כן שכחו את הגמלאים, שכחו את הכל, אבל בוא נוריד קצת את המיסי חבר. אז אתה מתחיל להרגיש, אז נוציא מהם את המיץ, עד שיחשפו את כל התקציבים, ואחר כך אנחנו נתחיל להגיד למצב שדברים מיותרים יעופו החוצה. וכשדברים מיותרים יעופו החוצה, יהיה סוף סוף כסף להתארגנות של עובדים. עוד אנקדוטה אחת לסיום, ואני אפילו לפני דקה, לא, אל תאיים, אל תתאה, אל תעשה לי טובות, אנשים פה צריכים להשתיל. כשהיה סיפור בטבע, הצענו הצעה לסדר היום של דיון דחוף במה שקורה בטבע. אז לפני הדיון אנחנו הצענו הצעה ופניתי, אני אומר לכם שוב, פניתי באופן אישי לכמה סיעות שחשבתי שההיגיון הוא שיש קצת שכל. אגב, אני לא מבדיל במפה הפוליטית, שמאל ימין, בכל זאת ארגוני עובדים. אז פניתי לכמה סיעות שנראה לי שיש שם יותר אנשים ואמרתי להם, חבר'ה, כל מה שאני מבקש זה אפילו לא על מה ההחלטה עצמה, אלא שתתמכו בנו שיהיה דיון בבית נבחרי הסתדרות שהולכים לפטר פה אלפי עובדים. על זה דיון. ומי? מי שעשק ומצץ את המדינה חופשי מהעתינים של המדינה. אז קיבלתי כל מיני תשובות. אני ניסיתי אחר כך לנתח לי את התשובות, אם זה לא היה עצוב, כמה זה היה מצחיק. אחד אמר לי, אבל שלחתי להם כבר מברק הזדהות, אין צורך. השני אמר לי, היה לנו ישיבה של ראשי הסיעות, פורום ראשי הסיעות של הקואליציה, ושם ניסנקורן אמר, זה בסדר, לא יהיו פיתורים. והשלישי אמר לי, תשמע, זה לא עניין שלנו, זה עניין של האגף לאיגוד מקצועי. ומה אתה? במה אתה עוסק? אתה לא באיגוד מקצועי? אלה היו התשובות. כל הסיעות של הקואליציה הרימו יד נגד עצם קיום הדיון על טבע. אני כבר לא מדבר על התוצאה הסופית של השביתה המגוחכת שהייתה, ועל התוצאה עוד יותר סופית של הפיתורים שהיו ויתכן ועוד יהיו בטבע. תודה רבה. אוקיי. אז קודם כל תודה, ואני מבטיח לעמוד גם על השאלות שלי אחר כך כדי שהדוברים יתייחסו לכל מה שנשאל, אבל החלק הבא זה שאנחנו מיד אחרי ההפסקה, אני פותח את זה ל-20 דקות של התייחסויות ושאלות מהקהל.